מוריי ורבותיי, קהל קדוש, את ראש הישיבה, השם עליכם תחיו. אפשר לדבר הרבה על ראש השנה. אחד הדברים שהגמרא אומרת שהיו בראש השנה זה שיוסף יוצא מבית הסוהר, כמו שאנחנו אומרים את זה במזמור של יום חמישי. עדות ביוסף סמו, בצאתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי ישמע. זה נאמר על ראש השנה, כי בתחילת המזמור כתוב, תקראו בחודש שופר, בכסף יום חגנו. יוסף פותר את החלומות של פרעה. הוא אומר איזה משפט מאוד משמעותי לפרעה. שפרעה אומר לו, תגיד לי, מה פירוש החלום? הוא אומר, אלוקים פתרונים, ספרו נא לי. זה מה שהוא אומר גם כן לשר המשקים ושר האופים. בלעדיי, אלוקים אין את שלום פרעה. זה לא אני, אני יודע. אז אם אני לא יודע, אז מה המשמעות של כך שפרעה מספר ליוסף? ויוסף פותר לפרעה. שאלה פשוטה. גם התשובה היא פשוטה, אבל היא מאוד משמעותית. התשובה היא פירוש המילה אלוקים. מה זה פירוש המילה אלוקים? רואים שזה שם רבים, נכון? אומר השולחן ערוך, כל הכוחות כולם שאתה רואה במציאות, כן? אז זה הלבוש שבפנים שם הוויה נמצא, שם הוא אלוקים. אתה רואה את השם מזורחת. מה פירוש השם מזורחת? השמש מאירה. הקדוש ברוך הוא מאיר דרך השמש. זה כמו שאתה אומר, האוטו לא נוסע, אני נוסע עם האוטו. הקדוש ברוך הוא מאיר, הפנס לא מאיר, אני מאיר עם הפנס. הקדוש ברוך הוא מאיר, מאיר לארץ לדברים עליה ברחמים, באמצעות השמש. אדם יכול להסתכל, להגיד, השמש מאירה. אבל אם הוא מתבונן, זאת השמש שמאירה. יש לה איזה מחשבה, דיבור, מעשה, תוכנית. היא חלק ממכלול עצום של 20,000 כפול מיליארד, כפול מיליארד שמשות. בערך. זה המספר שאומרים שיש היום. מספר עצום, אחת מיני, שהקדוש ברוך הוא מאורות נתן סיבות וזור. מכיר את כל היקום כולם. אחת, דרך זה, דרך זה, דרך זה. כמו שאתה אומר, היד היא עצמאית, היא חלק ממכלול. יש מכלול גדול. הקדוש ברוך הוא מאיר לעולם דרך השמש. לא השמש מאירה, השמש הקליח, דרכו השם מאיר, השם הוא אלוקים. כל הכוחות כולם. אומר יוסף, הקדוש ברוך הוא נותן את הפתרון, אבל הפתרון מופיע דרכנו, כמו שהאור מופיע דרך השמש. הפתרון מופיע דרכנו, זה שאתה רואה, זה אלוקים נותן לך כוח לראות. מישהו בעולם יודע איך יוצרים עין? עדיין לא. ואם הוא ידע, אם ימצאו את הפטנט, אז זה מכוח החוכמה שאלוקים נתן לך. בינתיים, כל תינוק שנולד נולד עם עיניים. כי אלוקים יוצר אותם דרך האימא. דרך האימא ודרך האבא. השם הוא, זה שאתה אומר, אלוקינו ואלוקי אבותינו. אלוקים נתן לנו את הכוחות. לפעול. נתן את הכוח לחשוב, נתן את הכוח ללכת. תותן את הכוח לדבר. אבל החיות הפנימית היא חיות אלוקית. וזה מה
אומר עם ישראל בהר הכרמל, השם הוא האלוקים. רואים הרבה כוחות, אז עובדי הבעל אמרו, יש אל כזה, אל כזה, אל כזה. העולם ברוך השם מתפקח מההבל הזה. הוא מבין שיש כוח אחד מניע את הכל. קראתי פעם איזה סיכום שכתבו החברה המדעית המלכותית של אנגליה, מהו הגילוי המדעי הגדול ביותר של המאה השנים האחרונות? יש אומרים, זה המחשב, יגידו, האטום. אומרים, לא. הגילוי הגדול ביותר בעולם הוא שכל החוקיות בכל היקום היא אחת. אותה חוקיות שיש במערכת השמש, היא בשביל החלב, היא באנדרומדה, והיא בכל הכוכבים כולם. זו אותה חוקיות. אותה חוקיות שיש בתא החיים של לוויתן, היא אותה חוקיות של בתא החיים של היתוש, ובתא החיים של הצמח. אותה חוקיות, אותו מבנה, אותו. כל היקום פועל באחדות אחת. אם תיקח מים, כדור הארץ, אז תמצא בקוביה אחת של מים, כמה מולקולות אתם יודעים? טוב, 30,000 כפול מיליארד כפול מיליארד. כל שלוק של מים שאתה שותה. לא כל שלוק, בכל סנטימטר מעוקב של מים. קובייה של משחק. אבל זה פה, וזה בעיה, וזה בכל טיפה באוקיינוס, ובכל טיפת גשם, ובכל מים שנמצאים מחוץ לכדור הארץ. והזווית של האטום של המימן של אטומי המימן על אטומי על אטום החמצן היא אותה זווית בדיוק מדויקת בכולם בכל העולם הוא אחד העולם הוא אחד החידוש מכירים את זה מספר דברים נכון אבל זה המציאות שאתה מגלה שהעולם מה עומד מאחרי כל הכוחות כולם השם האלוקים. יש מזמור שאנחנו אומרים אותו בראש חודש, ברכי נפשי. אז ברכי נפשי אנחנו אומרים שכל מה שאתה רואה בעולם זה לבוש. כן? אותה אור כסלמה. אתה רואה את האור, זה לבוש. זה כמו סלמה, כמו סמלה. נוטה שמיים, השמיים זה עירייה, זה עוד סוג של לבוש. תהום כלבוש כסיתו, על הרים, כל ברכי נפשי אומר לך, בכל מקום שאתה מסתכל, אתה צריך לראות אלוקות בלבוש. זה מה שאומר יוסף לפרעה. לפרעה מבין, לרגע לכל הפחות. ומההבנה הזאת באה ברכה עצומה, חיות למצרים ולכל העולם כולו. מהמקום הזה, מאיזה מקום זה לא יכול להגיע? ממקום שבו אדם הזה אני. מי אתה? אתה לבוש. אבל אם אתה מתבונן, מלוא כל הארץ כבודו. לאתר פנוי מיני. דעו לכם, ההבנה הזאת היא הבנה יסודית. אם אדם מתבונן על כל טיפת מים, הוא מתמלא אהבת השם אינסופית. אדם מתבונן על כל דבר, על כל ענב, לא מדבר על דברים מורכבים יותר, על כל פרח, על כל עץ, על כל דבר שתסתכל. אם אדם מתבונן, הוא יכול לשיר את ברכי נפשי בחיות עצומה. כי זה כך. הגמרא אומרת, הנחמישה ברכי נפשי שאמר אותם דוד המלך, לא אמרם, אלא כנגד הקדוש ברוך הוא וכנגד הנשמה. מה הקדוש ברוך הוא מלא את כל העולם? אף הנשמה מלא את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא רואה ולא נראה? אף הנשמה רואה ולא נראית. מה הקדוש ברוך הוא מחיה את הכל? אף הנשמה מחיה את הכל.
מהקדוש ברוך הוא טהור, אף הנשמה טהורה. מהקדוש ברוך הוא נמצא בחדרי חדרים, אף הנשמה. בכל מקום שבו היא נמצאת, היא בחדרי חדרים. בחיצוניות אתה לא רואה אותה. אבל אם תיקח אותה, הגוף מתפורר, הוא לא חי. אם תיקח את הקדוש ברוך הוא מהעולם, אין חיות. אף אחד לא יכול לזוז. שום כוכב, שום אלקטרון לא יכול לזוז. כל המציאות. מלוא כל הארץ כבודו. מלוא, אבל זה תחור, אתה לא רואה, זה קדוש, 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 קדוש. זה הפנים של הפנים. אם אתה מתבונן, אתה חייב להתבונן. אתה חייב להתבונן, כי כשאתה מתבונן, אתה יכול להגיע למדרגות של ישעיהו הנביא. וכשאתה לא מתבונן, אז הוא יכול להגיע לבירה עמיקתא. אתם יודעים שכתוב, רש"י מביא את זה, שבאותה שעה שישעיהו עומד ורואה את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רם ונישא ושולם ומלאים את ההיכל ורואה את השרפים ממעלו, אומרים קדוש, קדוש. באותה שעה בדיוק עוזיהו, שהיה המלך מלא עוצמה, עשיר, חכם, פיקח, חזק, עם שם טוב בעולם, אפילו צדיק אמרו לו, ירא שמיים, קראו לו עזריהו בהתחלה, כחזקתו גבה ליבו, והוא הולך להקטיר קטורת בהיכל. ומזהירים אותו, חביבי, אתה, מה, אתה חוזר על טעות של קורח? תיזהר. והוא אבל, עשיתי קידוש השם גדול, אני ניצחתי את כל האויבים. פרחה, צרד ומצחו, ומוציאים אותו החוצה, ולוקחים אותו לבית קברות, לבית החופשית. שם הוא נשאר עד יום מותו. משיא הגובה לשיא העומק. מה קרה לו? הוא לא ראה מה שרואה ישעיהו. הוא אחוז בעצמו. הוא אחוז בחזקתו, בגבות ליבו. הוא לא יכול לראות. אין אני והוא יכול... הוא לא מראה. אנחנו כל יום שלוש פעמים משתדלים להיכנס למדרגה כמו ישעיהו. נקדישך ונעריצך כנועם שיח סוד שרפי קודש. כמו שהם אומרים, מלוא כל הארץ, גם אנחנו. אם אתה מתבונן ואתה אומר מלוא כל הארץ כבודו, אתה יכול להגיע למדרגה של ימלוך השם לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה. זה פסוק שאמר אותו דוד המלך, אנחנו אומרים אותו בפסוקי דזמרה, כי אי אפשר להבין את מלכות השם לפני שאתה מבין איך מלוא כל הארץ כבודו, איך לת אתר פנוי מיני. באמת, זה רק בכוח ההתבוננות. אם אדם מתבונן, הוא רואה הכל. אם אדם מתבונן, הוא מבין. אבל אם אדם לא מתבונן, הוא לא מבין. איך דוד המלך אומר? כי בך ערוץ גדוד. ובאלוהי עד אלק שום. כשאדם רץ, הוא מתאמץ. זה שלא לכאורה. שהוא מדלג על, על איזה כותל, טפס עם כל הציוד, עם כל התחמושת והנשק, הוא מרגיש שזה הוא. מי נתן לך כוח? מי נתן לך רצון? מי נתן לך הבנה? נכון זה אתה, אבל מאיפה זה? מאיפה יש לך את זה? אומר דוד המלך, כי ממך הכל. זה אתה הכל. אני ממש מרגיש שכל מה שיש לי זה אתה. ודוד הוא הקטן, הוא הכי, מלך הכי עוצמתי, דוד מלך ישראל החי וקיים, אבל הוא מבין. מבין, וזו ההבנה הכי פשוטה. כשאתה מסתכל על המציאות ואתה מתבונן, הכל הוא. השם הוא האלוקים. מתוך כך, יכול יוסף לפתור חלומות, ודוד לנצח את אויביו. בכלל, כל מה שקורה לנו. מה זה? מאיפה זה? מאיפה זה? מאיפה אנחנו פה? אני אספר לכם סיפור. שבת האחרונה,
זאת אומרת, אתמול הייתי בכנס לרבנים שעוסק בעליית יהודי צרפת. יש פה מישהו שעולה מצרפת? אין פה? הרב צריך להמציא פה מישהו. אני פה עולים מצרפת. והגאולה בעיניים. קיצור, יש בארץ איזה 150 אלף עולים מצרפת. עסקנו בשאלה מה לעשות, איך להגביר וכו'. לצערנו יש עוד כמה מאות אלפים יהודים בצרפת, יש כמה מיליונים בעולם, שעוד לא עלו לצערנו, עוד לא קלטו מה קורה פה. ודיברנו קצת על העלייה. אתם כולכם יודעים שהעלייה הראשונה הייתה לפני 130 שנה בערך בתרמ"ב, אלה בתמר, תפרש מבית, תפשין ענתת. מי זה שיוצר את העלייה? יש פה עולים? בכלל, בכל מקום בעולם יש? אחד. אין פה עולים? רוסיה, ארצות הברית, קנדה, משהו. אתיופיה, אין. טוב, אחי ורעי, עולה. שעולה לארץ, זה קשה. יקבל על זה גן עדן או לא? טענו. כן או לא? לא שומע, כן או לא? יותר חזק שאני אשמע? בטוח שכן? פשוט שכן. זאת אומרת, באדם עלה לארץ, כי אם מצוות עשה מן התורה, פעם שמעתי מאבא, עליו השלום אומר, איזה מצווה ראשונה מקיים מילד בר מצווה? קריאת שמע, זה... אומר, המצווה הראשונה שמקיים זה... מה? שוב הארץ. איך שהוא, זה המצווה הראשונה? שוב הארץ, פשוט. אדם עולה לארץ, כל שנייה מקיים את זה שוב הארץ. כל חלקיק שנייה, פשוט. עצם העלייה בכלל לפונקציה רק הזה, לא פשוט להיות לארץ. אז נכון, מקבל שכר? סגור. מי זה שמחולל את העלייה לארץ ישראל? פסוק מפורש. ושב השם לוקח את שפותך וריחמך ושב יקיבצך מכל העמים. אז מי עושה את זה? מי? הקדוש ברוך הוא. אין ספר אחד בכל ספרי הנביאים שלא מדובר עליו שהקדוש ברוך הוא וקיבצתי אתכם מכל הארצות, הבאתי אתכם על אדמתכם וכו'. כתוב? כתוב. אז מי עושה את זה? אז ברוך הוא. נו, אז למה אתה אומר שהוא יקבל שכר? קדימה. מה? שעה חופשית. נו, אז למה אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עשה את זה? ממה נפשך? תחליט. או-או. אתה לא יכול לתת משכורת כפולה למעשה אחד. אלא מה אתה אומר? הקדוש ברוך הוא פועל בחדרי חדרים. הוא תוקע בשופר גדול שלא נשמע באוזניים אלא בחדרי חדרים, בכל דרמה דקה. תוקע בשופר גדול. שופר חזק, פוף, איזה קול. מסוף העולם ועד סופו, כל יושבי תבל ושוכני ארץ, שומעים את תקיעת השופר הגדול והחזק הזה. והעולם כולו זז ונע ומשתנה. ועם ישראל מתקבץ לפה עם 102 מדינות. מבפנים הקדוש ברוך הוא דוחף. יש פגיעה חופשית, אפשר לעשות מה שאתה רוצה, בסוף אתה עולה, אתה לא עולה. אבל הוא מי שתוקע בשופר גדול לחירותנו, שמשחרר אותנו מדי כל שיעבוד, עד לפני 100 שנה רוב עם ישראל משועבד. למה 170 שנה? היינו משועבדים. לא, הבריטים, הטורקים, כל אחד עושה מה לו מה שהוא רוצה. חירותנו, מאיך יהיה חירותנו? שופר גדול, מניע את המציאות. קיבוץ גלויותינו, זה... ביום ההוא התקע לו שופר גדול. הוא בא העובדים, מרד את השום מדחים, זה שופר גדול התקע.
הקדוש ברוך הוא מניע, ויהודים מכל מיני מקומות, ממרוקו, מפולין, מטוניס, מאתיופיה, מרוסיה, מאף שלא, מאיפה לא, מכל כדור הארץ. כל הזמן עולים, עולים, כל שנה עולים. אז זה מהלך אלוקי, שהוא שם הוויה, השם, הוא האלוקים. זה כוח שפועל בתוכנו בסוף. בסוף אנחנו מחלטים, מחלטים. זה כמו שאומר יוסף. אלו אלוקים פתרונים. אלוקים ינה שלום, אלוקים מדבר. אני בסוף אומר לך. אבל זה בכוח אלוקי שפועל בתוכי. ככה אני זורע. אני זורע, אני מצמיח. אני מביא את השמש, את הגשם. גם אני אשים מים, אני מצמיח. אני מכין את המציאות כדי שהכוח האלוקי יפעל, שהצמח יצמח. אנחנו עולים לארץ, זה מהלך אלוקי. מהלך אלוקי ענק. אפילו תשובה. כוח התשובה שקורה היום בעם ישראל. זה הבטחה אלוקית. הבטחה אלוקית של... אומרים אותה, אבל... הרשעה כולה כי ישן תכלת, רוח חתומה אוויר מן הארץ, זרקתי לכם מהם תאורים, כי את שופר שמעוררת, הייתה כה שופר בעיר והם לא יחרדו. עם ישראל מתעורר בתשובה. סיפר לי מישהו שלפני 70 שנה היו בעם ישראל, בארץ ישראל, 100 בחורי ישיבה. כך אמר לי פעם הרב רוזנטל, אב בדין בחיפה. היום יש 160 אלף. איך זה קרה? איך זה קרה? שופר גדול. עם לא יחרדו? יחרדו. העולם כולו משתנה. עולם שהיה כולו אנטישמי, היום רק רבע. לא יחרדו? יחרדו. העולם משתנה. התקיעת שופר נשמעת. זה משהו אלוקי. השם תוקע בשופר גדול. בסופו של דבר, אנחנו מתהפכים לטובה, משתנים. ודעו לכם, ראש השנה הזה זה יום תקיעת השופר. במקביל, מתוך תקיעת השופר שלנו, שופר גדול יתקע. כך אומר הזוהר. וכל השופר הולך לחזק מאוד. מה שהשתקע השנה בתקיעת שופר יותר חזק משנה שעברה. כי אנחנו כל שנה הולכים עוד צעד קדימה. העולם ילך עוד צעד קדימה. העליית ילך עוד צעד קדימה. כל שנה אנחנו עולים, כשאני הייתי בגילכם, בארץ היו 20% מעם ישראל. 80% היה בגלות. היום כמעט 50% פה בארץ ישראל. עוד 50% בגלות. עוד תקיעת שופר, עוד יהודים יבואו. עוד תקיעת שופר, עוד גויים התפכחו. השם הלך, תגל הארץ, ישמחו עם רבים. ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסו, יש כאלה שהשם ירחם, אש לפניו תלך, ותלעד צליב צריו, יש כאלה הקשנים שלא רוצים לשמוע. יש, כשזה יש, אש לפניו תלך, ותלעד צליב צריו, אבל רובה דרובה דאלמה, תגל לארץ, ישמחו עם רבים. יש תהליך, גם במעמד הר סיני, יש כאלה שבאו, יש כאלה שהיו צריכים לגרור אותם. יש כאלה שאמרו נעשה ונשמע, יש כאלה שהיו צריכים רק להגיד, יש כאלה שגם זה וגם זה. חלק ככה, חלק ככה. חלק שניהם יחד. יש. יש תהליך. והקדוש ברוך הוא פועל, וההבנה שכשאנחנו מבינים שמלוא כל הארץ כבודו, אז באה גאולה. יש שני מקורות, שלוש מקורות. מקור אחד, מתי נאמר הפסוק הזה של קדוש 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 שם צבאות מלוא כל הארץ כבודו? מישהו יודע איפה זה כתוב בתורה, בתנך? איפה? ישעיהו, איזה פרק? וב. מה קורה בפרק וב? פרק וב אומר הקדוש ברוך הוא לישעיהו, אני אמנה אותך להיות נביא. למה? כי העם הזה, עיניו
אטומות, אוזניו אטומות, ליבו אטום. הוא לא רואה. אשמן לב העם הזה, ועיניו אכבד, ואוזניו אשמה, ועיניו אשר. ונראה בעיניו, ובאוזניו ישמע, ולבוא אביו, ושב ורפא לו. אם הוא יפתח את העיניים לראות שמלוא כל הארץ כבודו, ושב ורפא לו. אם הוא לא רואה, שעו ערים אין יושב, בארץ ישעי שממה. ורבה העזובה. וירחק השם את האדם. ואתה תפיתך ישעיהו, קרא בגרום ואל תחסוך, כשפר עליהם קולך. שעם ישראל יבין, מה קורה? זה מקום אחד. מקום שני, איפה כתוב ברוך כבוד השם במקומו? אה? יחזקאל. יחזקאל. איפה בספר יחזקאל? באותו רגע שהקדוש ברוך הוא ממנה את יחזקאל להיות נביא, שלוח לעם ישראל, לעורר אותם. שם זה כתוב. שם זה כתוב. כי הפסוק הזה שאנחנו אומרים אותו, כמו שהמלאכים, כמו עשי השרפים אומרים. כי כשמי שרואה את זה כמו יחזקאל, מבין מה זה הגלות ומה זה הגאולה. ולכן כשאנחנו אומרים אותו, אנחנו מביאים את הגאולה. כשלא אומרים אותו, חשלום, כך מביא המשנה ברורה. לכן כתוב בספר דברים, בפרשה הבאה, כתוב ש... המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים, והיד החזקה, והזרוע הנטויה, ולא נתן השם לכם לב לדעת, ועיניים לראות, ואוזניים לשמוע עד היום הזה. 40 שנה עם ישראל הולך במדבר, ניסים גלויים, מה הם אומרים? השם פה? השם לא פה? יש השם בקרבנו, עם מים? הם לא בטוחים שהשם איתם בכלל. חזק הוא ממנו. אחרי אתם רגלים. התוצאה, 40 שנה עמוד בדור. ביום שהם פותחים את העיניים, לראות שכל מה שקורה איתם, יש לשם בקרבנו, באותו יום נפתחים שערי ארץ ישראל. ראיתי הרבי מחב"ד כותב, במה תלויה הגאולה? שיהודי יפתח את העיניו ויראה שאנחנו נמצאים בתוך הגאולה. זה תלוי. תפתח את העיניים שלך. תפתח את האוזניים, תפתח את הלב. תפתח. איך פותחים? התבוננות. אדם מתבונן, אז הוא רואה שהשם הוא אלוקים. לא חייב שיהיה לו ניסים כמו שהיה לאליהו בהר הכרמל כדי להגיד השם הוא אלוקים. אין צורך. די בעובדה שאתה מתבונן. מתבונן, אתה מתמלא אהבת השם אין קץ. זה המציאות. וזאת העבודה שלנו בראש השנה. בעשרת ימי תשובה. בחודש שלנו. אתם, אשריכם ואשר חלקכם, במיוחד לאור מה שאמר ראש הישיבה עכשיו, שאתם עושים סיומי מסכת, לומדים. אפשר רק לקנא בכם. תדעו לכם, אתם צומחים לגדול להיות בדור שמלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. אני רק אספר לכם ואומר לכם שאני בחודש הזה, ביום הזה, בכלל, רץ עם הכל למקום. למה? כי ברוך השם יש צמאון גדול בעם ישראל. הלוואי הייתם מספיק 1/10 מה שהם מבקשים. למה אני אספר לכם את זה? כי זה, אני כבר מזכין, כבר הסערות שלי לבנות. מי יעשה את זה בשנה הבאה? בשנים הבאות? מי יעשה את זה בעוד 10 שנים? בעוד 20 שנה? אני וכל חבריי הרבנים רצים, רצים, לא מספיקים. מחכים לכם? מחכים לכם? כי הצמאון לא ילך ויקטן, אלא ילך ויגבר. ואתם צריכים ללמוד כדי ללמד.
הציבור צמא. השלחתי רעב בארץ, אפשר לראות את זה בחוש. בחוש. מי ילמד? אתם לומדים פה עכשיו בשביל להיות מלאים בתורה, מלאים במידות, מלאים באמונה, בשביל שתוכלו ללמד. כי אנשים מחפשים, היום זה עם ישראל, מחר זה העולם, העולם כולו. אני אברך אתכם, מחילה שאני מברך, כן? אבל מכוח אבא עליו השלום, מכוח רבותינו שלמדו בישיבה, מכוח הצדיקים של צפת, מכוח האבות הקדושים, יהיה רצון שתזכו ללמוד תורה לשמה, ללמוד תורה באהבה, ללמוד תורה ביראה, ללמוד תורה בשמחה, ללמוד תורה באהבת השם, בדבקות בהשם, בשמחה בהשם, שתגדלו להיות תלמידי חכמים אמיתיים, שתעלו מעלה מעלה, שתזכו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, אלוקים, וכל דברי תלמוד תורה באהבה, אמן ואמן.